באנו לשמוע שנייה הרצאה על גידות, ואני רוצה שנייה לספר לכם ולכן היום מה יצא לכם מההרצאה הזאת, מה הוויפים שלנו. אז דבר ראשון, אני רוצה שתבינו איך גילדה תורמת לארגון שלכם. הרבה אנשים שדיברתי איתם יש להם דעות חלוקות לגבי גילדה. יש ארגונים שגילדה עובדת אצלם מצוין, ויש ארגונים שלא מבינים אם צריך את זה בכלל או לא. האם זה משהו פלאפי, האם זה סתם, ולכן גילדה צריכה לתרום לחברה, ולא סתם להיות גילדה לשם המגניבות. אני רוצה שאתם תשמעו את הסיפור של גונג, סיפור אמיתי ופרקטי שניסיתי להכין פה, ותוכלו להשליך את זה על הגילדה אצלכם, גם אם אתם יוצרים אותה עכשיו, או משדרגים גילדה כמו שאנחנו עשינו. אני רוצה שברגע שתתחילו, תדעו מה הדברים שאתם צריכים לשים לב שאתם מתחילים, כי זה ממש אבני הבניין של כל התהליך הזה. והכי הכי חשוב, מחר בבוקר תשתו קפה במשרד, במכונה שאתם אוהבים, ותתחילו כבר להתחיל את התהליך פרקטית ממש. לפני שנעבור לסיפור של גונג, אני רוצה לדבר רגע על כמה מושגים ששווה להכיר כדי ליישר פה קו. אז צוותים שבעצם עבדו פעם, גם היום יש צוותים כאלה, זה צוותים שהיו אחראים למשל על פיתוח של מוצר. לפעמים צוות גם פיתח את התשתיות, או היה צוות תשתיות נפרד לדבר הזה. הצוות יכל לעשות גם את הדיפלומנט בעצמו, אלא אם כן גם היה צוות נפרד תשתיתי שעושה את זה. חלוקת הידע הייתה בתוך הצוות, ואם במקרה היה איזה מתכנת או מתכנתת שמגדילים ראש, שיתפו את הידע, אבל לא היה מישהו שאמר אני אונר של הדבר הזה. ולכן יש בזה כמה חסרונות. בעצם שרוצים לזוז עם חברת מוצר מהר, ואתה עושה גם תשתיות פתאום, או תלוי בצוות אחר כצוואר בקבוק, קשה לך להתקדם מהר עם המוצר, ואתה לא תהיה בקדמה במצב הזה. קשה לך לחלוק ידע עם צוותים אחרים, כי איך חולקים ידע, מי חולק ידע, כמה זמן אני משקיע בזה, ברגע שיש מי שזה התפקיד שלו, והוא עושה את זה, זה יקרה יותר טוב. ומתחילים ככל שגודלים, כמו שאמרנו, לדור אחד לשני על הבעונות, כי מישהו כתב תשתית, ואז עוד מישהו כתב אותה תשתית, גילו על זה אחרי זה חודש, חודשיים, קנה לגבי ידע שלא ידעתם שיש בה קומה מתחת בחדר 39, אז זה דברים חשובים. ואי שם בואו נלך איתכם לשנת 2012, חברה צנועה בשם ספוטיפיי, שחלקכם יושבת אצלכם על הפלאפון באפליקציה, היו אז לדעתי 1500 עובדים ועובדות, והם אמרו הגענו כבר לגודל שמשהו כבר לא מספיק גמיש, לא מספיק עובד, צריכים טיפה לשחק עם המודל, אולי להמציא מודל חדש. ובעצם ספוטיפיי המציאו מודל שעד היום חלק קוראים לו מודל ספוטיפיי, חברות מחכות אותו עד היום, משדרגות אותו, משתמשות בחלקו, ובעצם אני רוצה לדבר על חלק מהמושגים של המודל. מושג ראשון, טרייב. טרייב זה בעצם, אפשר להגיד קבוצה, כמו שחלקכם מכירים, של כמה עשרות אנשים, שאחראית על ממש חלק מסוים במוצר שיכולה לדלבר לבד, למשל, טרייב של פיימנטס, טרייב של דשבורדס, טרייב של API'ים, קבוצה ענקית יכולה להיות עשרות אנשים שיכולה להריץ משהו לבד, להעלות משהו לפרודקשן, עם פרודקט, עם הכל. אבל אי אפשר לרוץ עשרות אנשים שיש מנהל אחד על האנשים האלה, ולכן בתוך טרייבים יש סקואדים, תמונה בכלל לא מבוימת. אז בעצם סקואדים זה בעצם כמו צוותים שיכולים לעשות גם להעלות מוצר לפרודקשן לבד, כי יש בהם פרודקט, UX, מפתחי בקאנד, פרונטאנד, לפעמים פולסטקים, אם צריך גם ריסרצ' או QA, כל מה שצריך שיהיה בצוות כדי שהוא ירוץ לבד ולא יהיה תלוי בגורמים חיצוניים. ולכן יש לנו טרייב וסקואד, וכאן גילדות נכנסות לתמונה. בעצם גילדה היא הגשר הזה בין הטרייבים והסקואדים כדי לחלוק את הידע, לכתוב את התשתיות ולעשות עוד כל מיני דברים. תפקידים נוספים שיש לגילדה בעצם, אחד זה לחלוק ידע, בעצם זה התפקיד מרכזי שיכולת לגילדה. דבר שני, developer onboarding. אנחנו רוצים שחוץ מהאונבורדינג בצוות, יהיה אונבורדינג כללי לכל החברה שמותאם ומיושר בין כולם, גם אם אנחנו 100 צוותים. פיתוח תשתיות משותפות, אני רוצה לדעת כמה שיותר מהר מתי עולה צורך שני צוותים, שלושה ומעלה לתשתית ולדאוג לדבר הזה. פיתוח אישי, יש גילדות שממש אפשר לבוא אליהם, אני לא רוצה לבנות את זה שהראש או ראשת צוות שלי עכשיו הוא במקרה מכיר את העולם תוכן שלי ויכול לעזור לי להתפתח בדיוק בו כי הוא מקצוען. אני רוצה גילדה שהיא גילדה מקצועית ואני אבוא ואגיד לה, תקשיבו, בא לי להיות ממש תותח בזה, בואו תעזרו לי. משהו שלמשל בגונג אנחנו לא לקחנו עדיין אחריות, אבל יש גילדות שכן לוקחות את זה אחריות, על התהליך רקרוטינג, גם ברמה של גיוס וגם ברמה לפעמים של פיתורים, אז לפעמים גילדות עושות גם את זה. אז בעצם מבנה של גילדה תמיד מתחיל מגילד מאסטר, זה התפקיד הכי חשוב ומרכזי, הוא יכול להיות משרה מלאה, הוא יכול להיות חצי משרה, הוא יכול להיות כמו אצלנו שזה מישהו שממש עובד ומלכלך את הידיים ביום יום והוא מתכנת,
והוא גם אחראי על הגילדה ומשקיע בחלק מהשבוע. יחד עם זה יש לנו עוד שני תפקידים של גילד נוט טייקר, שרושם דברים בזמן המפגשים, זה יכול גם להתחלף, שולח לפעמים סיכומים, מודרייטור שדואג בעצם לאג'נדה של הגילדה, שיבינו מה קורה ובין המפגשים, ותפקידים שאני אישית מאוד אוהב, גילד לידס. גילד לידס בעצם מאפשרים לבזר ולחלק את האחריות מהגילד מאסטר, שלא הכל ילך למישהו אחד, כמו ניהול כוכב מי שמכיר, שהכל תלוי ממש בו וזה קשה, במיוחד שהוא מתכנת בצוות. אז מישהו אחד מוביל את הידע, מישהי מובילה עכשיו את הארכיטקטורה, מישהו מוביל קוד קואליטי. וברגע דיברנו על אונרים, אז ברגע שיש אונרים לדבר הזה, הם יגרמו לזה לקרות, גם אם יעזרו באחרים כדי לעשות את זה. אז אם נסכם ככה למראה ויזואלי כיפי, כמו שהרבה אנשים אוהבים, את כל מה שדיברנו, אז טרייבים נראים בערך ככה, יש בעצם נגיד payment tribe, dashboard tribe, יכול להיות עוד 10 פה מבחינתי, יש סקואדים, בעצם זה התורים שאתם רואים פה, ומתוכם הסימונים הירוקים זה בעצם הגילדה, אנשים אנשי למשל גילדת פרונט-אנד, גילדת בק-אנד, גילדת ריסרצ', גילדה מקצועית שאמורה לענות על איזה צורך לארגון ולדאוג לתפקידים שהראינו קודם. פאן פקט לגבי גילדות לפני שנמשיך לסיפור, גילדות זה מונח שמגיע מהטבע, למשל יש את גילדות אוכלי הזרעים, שלמשל פרפרים, ציפורים, מקרסמים, שכדי לחלוק לפעמים מזון או משאבים משותפים, שורחים רגע את היריבות שלהם בצד ופועלים ביחד, ממש במערכת של הטבע עצמה. עוד משהו מעניין, גילדות כבר התחילו מתקופת הרנסנס בעצם, מימי הביניים, של כל מיני בעלי מלאכה, מקצועות חופשיים, בעלי עסקים קטנים, שהתאגדו וממש שיתפו פעולה כדי ללמוד אחד מהשני, כדי להשיג כל מיני דברים. אז זה לא מוצא על ידי ספוטיפיי, יכול להיות הם לקחו השראה מהתקופה הזאת כבר מזמן. אוקיי, אז הגענו לסיפור בגונג. בואו נדבר רגע על הסיפור, על התכלס, ומה עשינו ולאן הגענו. אז אם נפשט רגע את המבנה עכשיו של גונג, ככה זה לא לגמרי, אבל זה נכנס יפה בשקופית, ניקח את החלק של ה-R&D, אז יש לנו בעצם את ה-EVP of R&D, שבתוכו היו לפני שנה ומשהו, תחתיו, כמה סקואדים, שבעצם הסקואדים האלה, כמו שדיברנו קודם, ניהלו 5 אנשים, אחר כך 8, אחר כך 10, אחר כך 12, וזה נהיה מספר די גדול. אבל בינתיים הסתדרו עם זה, זה היה כזה גבול עליון שמתחיל להיות קשה, והיו אנשים שהיו בגילדה, החברה הירוקים פה. זה הגילדה שאתה יכולה להיכנס לחדר ישיבות, ולדבר, ושוב לתת כיפים, לסגור פינה, ולהחליט החלטות, גם אם זה נעשה בצורה קצת, נקרא לזה שכונתית, ו-unofficial כזאת. אבל פתאום החברה גדלה, וגיסו עוד ועוד ועוד אנשים. ואז צריך, אי אפשר כבר לנהל 12 איש באופן שטוח, גם לא 8, לפעמים זה קשה, מי שמכיר פה. והחליטו לעשות שינוי ארגוני. קידמו מלא קידומים פנימיים, אנשים הפכו לראשי צוותים, בעצם סקואדים למטה, מעליהם הסקואד לידס נהיו גרופ לידס, ופתאום נהיו יותר אנשים, שצריך פתאום לשתף איתם ידע, בין גרופים ובין סקואדים. ואז מגילדה קטנה, שככה ישבה ואכלה פיצה ביחד, מגש אחד, פתאום זה מוכפל ב-2 או ב-3, וכבר קשה לעשות הכל ככה על הדרך. צריך לנהל את הדבר הזה ולעשות אותו נכון. ובשלב הזה אמרנו, אנחנו צריכים להתמודד עם זה, צריכים להבין מה עושים הלאה. אז דבר ראשון שעשינו, שאלנו למה. למה יש את הכאב הזה, מה צריך לעשות? כי דבר ראשון, צריך למצוא כאב אמיתי שיש לכם. כמו שאמרנו, גילדות זה לא כדי שזה יהיה מגניב, זה אמור לפתור כאב אמיתי לארגון ולשפר משהו. דבר נוסף שעשינו, התחלנו bottom up. מה זה אומר? משהו חשוב שאני רוצה שתזכרו מההרצאה הזאת, זה שהלקוחות הראשונים והכי חשובים של הגילדה, זה המתכנתות והמתכנתים בארגון. אלה שכותבים את הקוד ביום יום, מלכלכים את הידיים, מעלים לפרודקשן, מרגישים את התשתיות, מרגישים חוסרים. אם תשרתו את הלקוחות האלה, הגילדה תהיה יותר טובה. אחר כך יש עוד לקוחות, אבל הם הכי חשובים ותזכרו את זה. אז איך עשינו את התהליך הזה, אחרי שהבנו קצת מה הכאבים ומאיפה להתחיל? אז בעצם אחד, התאגדנו בערך 8 אנשים מגוונים, חלק ותיקים בחברה, חלק פחות, ובעצם ניסינו להבין מה מטרת הגילדה בחברה עכשיו, מה אמורה להיות מטרת הגילדה. עשינו קצת מחקר בתעשייה, שאלנו חברות אחרות, בעצם איך הם בונות הגילדה שלהם, מה הגילדה עושה, איזה דברים לא טובים יש שם, דברים כן טובים. לא יותר מדי, כן, לא להשתולל עם המחקר, מספיק להתחיל באיזה 3 חברות. ודאגנו שאנשים שעבדנו יהיו מעורבבים, זאת אומרת אמרנו ותיקים, צעירים, אחד מהגרופ הזה, שנייה מהגרופ הזה, כאילו ממש לגוון כדי שיהיו דעות שונות, ובחרנו בסוף 4 נושאים מרכזיים שנרצה להתמקד, אני אגיד את זה גם בסוף של less is more, חשוב להתמקד, לא לבחור 10 כאבים שמצאתם, כי יהיה לכם קשה, זה מועד לכישלון, תבחרו 4 אם לא פחות.
אז במה הנושאים שבחרנו? בחרנו בעצם באיכות קוד, בחרנו בדליברי, נרצה לתקוף את זה גם, שיתוף ידע, זה משהו מאוד חשוב, אפילו הבסיס של גילדה, ומבנה הגילדה, האם מבנה הנוכחי והתפקידים מתאימים למה שעכשיו יש לנו בארגון, לגודל הנוכחי של הארגון שלנו. אז מה היו הצעדים הבאים אחרי שהבנו מה הנושאים ובחרנו כל מיני דברים? שלב ראשון, סקר, כמו כל דבר טוב של איסוף דאטה, התחלנו בסקר, בעצם לקחנו את ארבעת הנושאים, ארבע שאלות בערך לכל נושא, החלטנו שאחר כך אנחנו הולכים לנתח את הסקר הזה ולאסוף את המסקנות, כדי שיהיה לנו הרבה דאטה רלוונטי לעבוד איתו, מכאן נעשה ראונד טייבל, בעצם שולחנות עגולים של אנשים שיושבים יחד, מדסקסים, מדברים למי שמכיר, ואז ממש אפשר להוציא מזה עוד יותר נתונים שהם זהב מהאנשים, ממש את התכלס ולא רק דברים מדידים, ומזה ניצור רודמאפ, בסוף נחמד לדבר, להוציא נתונים, זה מאוד מגניב, אבל אנחנו רוצים פרקטיקה פה, ולכן ניצור מזה רודמאפ של מה יכולים לעשות, ברמת פיתוח, ברמת עשייה אחרת, חלוקת אחריות. אז בואו נתחיל בסקר, איך הוא נראה? הסקר נראה בכל מיני מדדים, עם אפשרות תמיד להוסיף הערות, שלמשל, אני מרגיש בנוח עם משהו או פחות מרגיש, אבל שהקונספט הוא שחמה זה ממש טוב, אחד זה די לא טוב. אז שאלה אחת ששאלנו היא למשל, כמה effort אתה משקיע בקוד ריוויו שעושים? רצינו לבדוק אם יש שם איזה סיבה להתעסק ברמת הקוד קואליטי. לא ראינו נתונים מדהיגים מדי, הבנו שעכשיו אלה האחוזים, בסדר, בואו נראה בראונד טייבל אם זה רלוונטי להתעסקות. כמה הגילדה פתוחה לשינויים? גילדה שלא פתוחה לשינויים זה גילדה שיהיה קשה לעבוד עם האנשים שבה והם גם לא ירצו להשתתף. אז גילינו נתון די ממוצע שאנחנו לא כל כך אוהבים, היינו רוצים שהרבה יותר אנשים ירגישו שהגילדה פתוחה לשינויים, צריך לעבוד על זה. האם אתם מרגישים שהגילדה מפיצה את המטלות באופן שווה בין האנשים? כאן באופן חד משמעי גילינו נתון לא טוב, זה די דגל אדום, שרוב המטלות הלכו לאיזה כמה אנשים מסוימים וכמה פחות עשו אותם, ואלה שלקחו לא בטוח אהבו את זה כי הם לא הספיקו דברים, וזה בעיה, קשה ליצור אינגייג'מנט אצל כולם ברגע שזה לא מופץ שווה בשווה, אז זה תקפנו בין הראשונים. כמה השפעה אתם מרגישים שיש לכם על האג'נדה של הגילדה? לא משהו גם, אפילו נוטה לממוצע ומטה, נצטרך לתקוף את זה גם. אז גילינו עוד הרבה נתונים, גם ידע, ניסינו למפות הידע, יש גם עוד חמישה נושאים של מה אנשים יודעים, מה פחות יודעים, כדי לדעת מה לעשות עם זה, ועכשיו אנו מלא דאטה לעבוד איתו, הבנו מה הסקר אומר, הבנו מה נגזור הלאה, אבל שוב, ניסינו להבין איך להתמקד ולעשות את זה יותר קצר. אז כאן גלשנו לראונד טייבל. עכשיו אני בן אדם שמאוד אוהב עיגולים ומעגלים, אחת הסיבות שאני אוהב את זה זה כי יצא לי פעם להיות מדריך בפרויקט שנקרא מסע ישראלי אחרי הצבא, בעצם אחרי שחרור מהאופק הלכתי לשנה, טסתי כמה חודשים לניו זילנד, אחרי זה חזרתי לארץ, עשיתי קורס הדרכה והנחיה, במסע ישראלי יושבים 20-25 תיכוניסטים ובעצם במעגל, והקטע פה שכולם שווים, עושים שיחה ובמעגל אין עכשיו מישהו שהוא בראש השולחן, שווה יותר, גבוה יותר, וככה זה גם בראונד טייבלס, אפשר לדבר וכל אחד יכול להביע את הדעה, גם אם הוא מאוד ביישן או ביישנית. אז איך עשינו ראונד טייבל, איך נראה ראונד טייבל כזה? היינו שמונה אנשים כמו שאמרתי וארבעה נושאים, ולכן כל ראונד טייבל כלל שני לידס, שאחד היה ותיק יותר בגונג ואחד היה פחות ותיק או ותיקה, כדי ליצור, נקרא לזה אוטפוט שונה מההבנה שלהם. הכי הרבה 10 משתתפים בשולחן אחד, כדי שיהיה אפשר לדבר, שהקול של אנשים לא ייעלם בתוך השיחה, השתדלנו אפילו פחות. בחרנו שלושה שולחנות שאנשים השתתפו, זאת אומרת, יש נושא רביעי שלא בא לכם, לא בא לכם קוד קואליטי, לא בא לכם גילד סטרקצ'ר, סבבה, תורידו אחד, תבואו לשלושה, תתמקדו בזה, זה מספיק לדבר. ושוב, ערבבנו את האנשים, לא רק בטייבל לידס, ערבבנו גם את האנשים בתוך הקבוצות. אני לא רוצה שיהיו אנשים מאותו גרופ עם אותה דעה בתוך קבוצה, אני רוצה לערבב ביניהם, ליצור ככה חוכמת המונים נכונה, והתוצאות היו מפתיעות, עוד תמונה בכלל לא מבוימת כמובן, כאן תאורו לצחוק, יפה, סתם, טוב, אז התוצאות של בעצם ראונד טייבל, אחרי שהוצאנו עוד נתונים, אחד הבנו שאנחנו צריכים לשפר את הדיזיין סיסטם שלנו, צריך לעשות שם משהו כי זה יגרום לאנשים לדלבר יותר מהר, ואם כבר דלבור אז 100 קומיט לפרודקשן שאנחנו כותבים עכשיו קוד, הזמן הוא לא מספיק מהיר, יש מפתחים שפחות נהנים מזה, ואמרנו לקוחות הגילדה זה המפתחים והמפתחות, ואם הם יהיו שמחים, אז גם הגילדה תהיה שמחה ותצליח. עוד לחלוק ידע, אבל להשתדל לחלוק אותו יותר דרך קוד. היו לנו כל מיני מסמכים של ידע שנבלעו אי שם, בטח אתם מכירים את זה,
שמסמך שמישהו עשה נבלה איפשהו ואף אחד לא מכיר, אבל הוא ממש איכותי, והבנו שדרך הקוד זה דרך קצת יותר טובה, ניסינו לפצח את זה. האג'נדה של הגילדה לפעמים נטתה להתארך, מישהו בא עם נושא, ובמקום לדבר על זה 5 דקות, דיברנו 40 דקות, ואז באת למפגש, לא הספקת לדבר על מה שרצית, אולי לא שמעת מה שחשבת שתשמע או תשמעי, וזה מעצבן, לא כיף לבוא כך למפגש או לעבוד ככה, אז אמרנו איך נעשה אותה קצרה יותר. המבנה של הגילדה לא מוסדר מספיק, צריך אולי עוד תפקידים, אז לא היה תגיד ליד שהזכרתי פה, מודרייטור לא היה, היה צריך טיפה להסדיר את זה עם הגודל כדי להתמודד עם כל מה שיש לעשות, והכי חשוב, היו מאוד מרוצים מהעבודה עם פרודקט ו-UX אצלנו בחברה, זה המדד מאוד גבוה, חוץ מעבודה על הדיזיין סיסטם, שם אמרו שיש טיפה סינכרון שצריך לעשות, כדי שיהיה יותר תואם, שהפיגמה שלה, מי שמכיר, כלי עיצוב, יהיה מאוד דומה למה שאנחנו עובדים בסטוריבוק או דיזיין סיסטם, שזה הכלי של המפתחים יותר של הרכיבים. המון דברים להתמודד איתם, כאילו זה איזה חתיכת אתגר, ואמרנו להתמקד, ואני מראה לכם כל כך הרבה נתונים, אז זה שאני מראה אותם, זה לא אומר שהכל נכנס לרודמאפ, אבל השתדלנו לעשות כמה שאפשר. אבל איך לגרום לזה לקרות? כאילו, יש לנו עכשיו, על פניו הכל נראה נכון, יש לנו נתונים מאנשים, ענו כמעט 20 אנשים על הסקר, אז כאילו זה די מגוון בתור החברה. דיברנו ביחד מה לעשות, שאלנו את האנשים, זה הכי מדויק שיש. איך לגרום לזה לקרות? כי זה שזה נכון, זה לא אומר שזה יקרה. אז צעד חשוב פה הוא לזכור לערב את ההנהלה, אנחנו נגיד עירבנו את אוהד, ה-EVP of R&D שלנו, בשלב יחסית מוקדם, אבל לא מדי, שכבר היה לנו בשר, כדי לשאול אותו מה הוא חושב על זה, מה הוא היה משנה, והוא באמת ככה אתגר אותנו והקשה עלינו, וככה ביחד בנינו כל מיני דברים, והתוצר והריסורסו שביקשנו, היה להם יותר סיכוי לקרות. אז למשל יצרנו roadmap, כמובן בנושן לחובבי הנושן פה, עשינו טיוטה כזאת של roadmap לפי הנושאים שבחרנו, יצרנו ממש גאנט של מה נרצה לעשות שם, איזה תתי משימות, איך זה יקרה, מתי זה יקרה, רצינו להראות, תראו חבר'ה, אנחנו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, ככה זה בערך יקרה, רק תנו לנו איקס זמן ועוד כמה לובי לכל מיני דברים ונוכל לעשות את זה. ומאז באמת עברה שנה ומשהו, מאז כל השינויים שהרגע דיברתי איתכם, השיחה עם ההנהלה, roadmap, הסקרים, וקרו דברים באמת, כאילו דברים שהשתפרו. מאז הגילד אג'נדה באמת היא short and sweet, כמו שאומרים. לפני הגילדה יש מישהו בשם מושיקו אותנו, שהוא גם תכנת וגם כאילו מתעסק בדברים של האג'נדה, שהוא שואל אנשים על מה תרצו לדבר, סבב פיגמות שאנשים מראים את העיצובים, למשל בפרונט-אנד, יכול להיות גילדה בק-אנד של דברים אחרים, וממש אני יכול לראות בסלק כמה ימים לפני כל מפגש, עושים וולקאמינג לאנשים החדשים, במקרה בחודש הזה הגיעו הרבה אנשי פרונט-אנד, מלמדים על איזה ווידג'ט חדש, מלמדים על רכיב שנכנס, דיברנו על אות מודול ריפלייסמנט למשל, מה שרצו להכניס, וידעת ממש מה יקרה בשעה הזאת שאתה מגיע, ואז ממש כיף לחוות את זה. שיפרנו את הקומיוניקיישן שלנו ברמת הדיזיין סיסטם, באמת עם הפרודקט וה-UX, הם חושבים עלינו יותר לפני שהם יוצרים רכיב, האם הוא צריך להיות משותף או לא, והפוך, ויותר קל לדבר ולהציג את זה, לא צריך להילחם כדי שזה יקרה. התחלנו להשתמש בסטוריבוק, בעצם שגונג כתבה את הדיזיין סיסטם אי שם נראה לי 2017, סטוריבוק עדיין לא היה פופולרי, מאז הוא כבר נהיה פופולרי, מיינסטרימי והרבה עובדים איתו, ולכן הלכנו על שינוי לכיוונו, וכבר זה כמעט הסתיים אצלנו התהליך הזה בזכות הגילדה בלבד. אחד הדברים שאני אומר בזכות הגילדה, אני מתכוון לגילד קונטריביוטרס, זה קונספט נהדר שחלק מהאנשים אצלו קוראים לנו, חלק מהאנשים אצלנו קוראים לו בעצם מילואים של גילדה, כי זה כאילו את יוצאת נגיד מהצוות שלך וממש באה לעבוד עכשיו כמו צוות תשתיות בגילדה עם roadmap מסוים, עם דברים שצריך לעשות, וממש זה כמו, לא יודעים לקרוא לזה חופש כי עובדים שבוע, אבל זו עבודה שונה מאוד מהעבודה של הצוות, נחשפים לדברים חדשים וגם מביאים את הידע והכאבים שיש בצוות למשימות האלה, וזה יכול לתרום להם מאוד. זה לא צוות תשתיות שהוא, לא אגיד מנותק, אבל הוא לא מרגיש לפעמים את הלכלוך של הכתיבת מוצר ביום יום, וזה די חשוב לדעת את שני הדברים. התחלנו לעשות יותר הדלים, זאת אומרת הדלים בגונג היו גם לפני, זה אומר כמה אנשים שמתקבצים מדברים על איזה נושא, למשל להכניס ספרייה חדשה, להכניס תשתית חדשה, לבחור בארכיטקטורה שלא קיימת, כל בן אדם אצלנו יכול ליצור הדל, גם בקן, גם פרונטן, גם מובייל, כל, לא משנה מי אתה, ג'וניור או סיניור, כל אתה יודע לשכנע, אתה יוצר הסבר טכני, מארגן פגישה עם אנשים, מי שרוצה מגיע ומדברים על זה, התחלנו לשים את זה דגש בגילדה ולא במפגשים עצמם, הנה אילוסטרציה של הדל שיכול להיות כיף.
התחלנו לעשות יותר הרצאות, הרצאות פנימיות, הרצאות חיצוניות שהבאנו אנשים מבחוץ אצלנו. הנה למשל הרצאה נחמדה כזאת, סדנה של ולנטין שהוא עושה אצלנו, ממש hands on react, אבל בקוד שיותר קשור לגונג, אז אתה יודע react זה מעולה, אבל בוא תדע איך אנחנו כותבים, מה התשתיות אצלנו, מה best practices, זה עוזר מאוד ליישר קו. נהננו כמובן מכל התהליך הזה, זה סופר חשוב, כאילו לא סבלנו יותר מדי. ועכשיו שאוהד EVP of R&D פתאום שואל לאן הולכת איזה משימת פרונט-אנד או בק-אנד, אם זה גיל על בק-אנד, אז יש בעצם מענה לזה, יש מי שיכול לקחת את זה עכשיו ולהכניס את המשימה הזאת לרודמאפ, לתעדף אותה, היא לא תיפול בין הכיסאות, ואז בעצם יחסך מלא זמן, זה באמת חוסך לנו זמן, אין קונטקסט סוויץ', זה לא נזרק לצוות שעכשיו מתעכב, יש מסלול אחד מאוד ברור, ומקסימום מוסיפים עוד משאבים כדי לעשות את זה. עכשיו, שנה ומשהו אחרי, לא רצינו לנוח על זרי הדפנה, רצינו לבדוק שוב, לעשות איזה ריאליטי צ'ק, לבדוק שנייה, האם אנחנו בכיוון, האם עשינו דברים נכונים, ועשינו את הסקר שוב, רק כדי קצת לראות מה השתנה. אז כמה משקיעים בסקרי קוד, לא השתנה משהו מטורף ששווה להתייחס אליו, כמה הגילדה פתוחה לשינויים, יש שינוי, לא הייתי אומר שזה שינוי מצוין, אבל הצלחנו להזיז את הגרף קצת ימינה, אפשר להבין עדיין מה לא טוב, אבל לא בטוח שזה אותו מאמץ כמו קודם. הדבר שהכי כאב פעם שעברה, זוכרים, הקטע האם הטלות מפוצות באופן שווה, ממש תזוזה חזקה ימינה, בזכות הגילד קונטריביוטורס, בזכות השיתוף באג'נדה, אנשים כנראה מרגישים הרבה יותר בנוח להשתתף, ואני יכול להגיד גם שעולים הרבה יותר דברים מהמפתחים והמפתחות, הרבה יוזמות כי מרגישים בנוח, וזה מעולה לנו, רווח אישי של כולם. כמה השפעה יש לכם על הגילדה? קצת השתפר, עדיין לא מטורף, שווה להבין למה. שיתוף ידע, זה זז טיפה, אבל כנראה עשינו משהו, אבל אולי כיוון שאפשר לשחק איתו טיפה. אז וואלה, אפשר לתת לנו איזה תפיחה נחמדה על השכם, כן עשינו פה התקדמות, כן היה תהליך יעיל, אבל מה עושים הלאה? מה השלב הבא אחרי שמדדנו וגילינו את זה? אז עברה שנה באמת, ולא כל כך מהר, לא סיימתם, אי אפשר לנוח אמרנו, ויש עוד כאבים, מרגישים את הכאבים גם כי ממשיכים לגדול. ולכן אנחנו שמים לב לעוד דברים שקורים ומנסים להבין איך לפתור אותם. הגילדה בערך הוכפלה מאז השינוי שעשינו, וצריך לבחון האם היא עדיין מתאימה למבנה הנוכחי. יש פתאום יותר פרויקטים אסטרטגיים שאנשים מריצים, כי אנשים יותר יוזמים, אנשים יותר מרגישים חופשי לעשות משהו, ואנחנו צריכים להבין איך אנחנו ננהל את כל הפרויקטים האלה בזמן שעדיין צוותים עובדים בסקואדים בצורה יעילה, איך נבחר אותם, איך נתעדף אותם. שיתוף ידע עוד קצת צריך לשפר. אונבורדינג אונרשיפ, עשינו כמה פיילוטים במהלך השנה הזאת שהגילדה תיקח אחריות על האונבורדינג בצורה רשמית יותר, הם עבדו טוב ועכשיו אנחנו רוצים לקחת את זה שלב הלאה לצורה רשמית יותר ואוטומטית. והאם צריך לשנות את הסטרקצ'ר אגן, כאילו האם שוב נצטרך לשנות אותו, שווה לבחון את זה. חשוב לי לפני שאני באמת אלך לטייקווי של ההרצאה להגיד גם תודה על התהליך לשמונה חבר'ה שעשינו את זה כולם ממש ביחד, תהליך של לפני שנה, ליסמין, שמוליק, אמיר, ולנטין, אלי, מושיקו ורן, שממש השקיעו המון זמן בדבר הזה, ושעד שהגילדה כמובן. ובואו נעבור לטייקווייז, נלך למה אני רוצה ש... תיקחו עכשיו מההרצאה הזאת שאתם יוצאים החוצה, הדברים ככה הכי חשובים. אז דבר ראשון, אני יודע שחוזר על זה הרבה, אבל תפתרו כאב אמיתי. גילדה זה באמת גם כמו מוצר שאתם עושים, אתם צריכים שהמוצר הזה יפתור כאב אמיתי, ולא יהיה סתם מגניב, אז תחפשו את הכאב הזה ותזכרו שהלקוחות זה המתכנתים והמתכנתות. תערבו את ההנהלה בשלב יחסית מוקדם, אבל שאתם יחסית סגורים על מה אתם רוצים לעשות, כי אחרת עלולים לבלבל אתכם, תהיו סגורים יותר ואז תרוצו גם עם ההנהלה, אל תפחדו לערב אותם. תתחילו מלמטה, שוב, מהאנשים שכותבים את הקוד, מלכלכים את הידיים. ו-less is more, שווה להתפקס, מצאתם כמה דברים, תבחרו 3-4, אם הצלחתם אותם מהר, נהדר, קפצו לבאים שיהיו לכם ברשימה, אבל תתחילו לאט, תגרמו לאנשים בגילדה להרגיש את ההצלחות הקטנות. הפסיכולוגיה הזאת של הצלחות קטנות היא סופר חשובה בהרבה דברים, ואחרי זה אפשר להגביר. תיצרו רודמאפ מאוד מאוד ברור, שאפשר להבין מה עושים בו, מתי אולי לחזור אחורה, מתי לבחון את זה מחדש שוב, כי אחרת זה מתברבר מאוד בקלות, וככה גם אפשר להציג את זה לשוב EVP of R&D או אנשים אחרים, ואל שכחו לענות מהתהליך הזה, זה תהליך מאוד כיפי, זה אמור להיות לשמח אנשים בסופו של דבר, וגם לתרום לארגון על הדרך,
אז אל שכחו לחייך תוך כדי. אתם זוכרים את הוויפים שלנו בתחילת ההרצאה? את אחד מהם? אז אני רוצה שמחר בבוקר, באמת שאתם הולכים והולכות לשתות קפה במשרד, שתגיעו, תשאלו אתכם מה אתם יכולים לעשות עכשיו, כדי ליצור או לשפר את הגילדה בארגון שלכם. נסו להפעיל את התהליך שעשינו פה עכשיו, על הדבר הזה, על הראש שלכם אם צריך, ושיהיה לכם בהצלחה עם זה. אז תודה רבה, תודה שהקשבתם, שבאתם.